אני רוצה להזמין את אשר סלע, הוא יועץ פנסיוני מורשה, יש לו פה מצגת, הוא ייתן לכם בריף קצר של 10 דקות פלוס מינוס, ואנחנו נגיע להפסקה. שלום, צהריים טובים לכולכם. אנחנו בכמה דקות שיש לנו, אנחנו נדבר על אחריות המעסיק בצל הרגולציה בתחום הפנסיוני. קודם כל אנחנו נכיר את ארבעת ערוצי החיסכון הפנסיוני, שזה הפנסיה התקציבית, שזה בעיקר לעובדי המדינה, רשויות מקומיות, חברות ממשלתיות, פנסיה שנסגרה ביולי 2002, מאז היא לא קיימת, רק לעובדים הוותיקים. ומה שאנחנו נשארנו זה עם אותה פנסיה צוברת, הוותיקות והחדשות, ביטוחי המנהלים וקופות הגמל. לכל תוכנית יש את היתרונות והחסרונות שלה, ואנחנו חייבים להתאים את התוכנית לפרופיל של העובד. נכון להיום, שימו לב, הבוס של התוכנית הפנסיונית, מי שקובע לאן הכספים יופקדו, זה העובד בלבד. אבל אתם חייבים להכיר את היתרונות והחסרונות של כל תוכנית, כדי שהעובד ידע שהוא נכנס גם לתוכנית הנכונה. לדוגמה, באותה קופת גמל, קופת גמל תגמולים, מה שאתם רואים של הבנקים והמוסדות, הקופות שהיו בזמנו בידי הבנקים, היום אנחנו רואים אותם בעיקר בבתי ההשקעות, וגם חברות הביטוח מנהלות אותם. בקופות האלו אין לנו, לדוגמה, ביטוחים חלילה למקרי אובדן כושר עבודה או מקרי מוות למיניהם, ואנחנו חייבים להתאים את התוכנית שהיא תתאים לעובד, שחלילה אם יקרה משהו עד גיל הפרישה, יהיו לו הכיסויים. אבל כמובן שמי שאחראי איזה תוכנית הוא רוצה, מה הוא רוצה, זה העובד, ואנחנו נדבר על זה כמה מילים אחר כך. דוח שנתי, כאשר אנחנו משקפים לעובד את התוכנית הפנסיוניות, בדרך כלל הוא מגיע עם הדוח השנתי שהוא מקבל מהיצרן, מי שמנהל עבורו את התוכנית הפנסיונית. משנת 2014, דוחות 2014, שאנחנו התחלנו לקבל אותם באזור מרץ-אפריל 2015, הדוחות הם דוחות מצומצמים, לא דוחות מורחבים. יש לנו בעיה עם הדוחות האלו, כאשר הם מגיעים אלינו כיועצים פנסיוני או כאשר זה מגיע אליכם, ואתם צריכים להסביר לעובד מה יש שם בתוכנית. אז קודם כל, אוקיי, נשכח זיהוי הקופה, את זה קל מאוד למצוא, אבל עוד דבר שאנחנו לא רואים, ושימו על זה, ככה, שימו לב לזה, אין לנו את הפיצול בין הפיצויים ותגמולי עובד מעסיק. אנחנו רואים את סך הכל הסכום שהעובד צבר בתוכנית, אבל אנחנו יודעים שיש מאפיינים לכספים שהופקדו למרכיב הפיצויים ולמרכיב התגמולים. אנחנו לא רואים את זה. תאריך הצטרפות אנחנו לא רואים בדוחות. רבותיי, תאריך ההצטרפות זה דבר מאוד חשוב, אף על פי שמה שמעניין אותנו זה הצבירה, אבל תאריך ההצטרפות חשוב, במיוחד בביטוחי המנהלים, אולי אלו ביטוחים ותיקים מאוד, שיש בהם מי אלו יתרונות. אנחנו יודעים ביטוחים שהופקו לפני שנת 2001, אולי יש לנו מרכיבים שהם חשובים שם, ופה אנחנו לא רואים בדוחות החדשים, מתי תאריך ההצטרפות, מה עוד, שלפעמים העובד אומר, רגע, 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 יש לי פה את התוכנית, יש איזו תוכנית מעניינת, אבל אני לא יודע מי פתח לי אותה, מה פתח לי, אם אנחנו לא רואים את תאריך ההצטרפות, אנחנו לא יודעים מאיפה זה בא. כאשר אנחנו היינו רואים שהתוכנית נפתחה בשנת 89, ידענו לשאול את העובד, רגע, איפה אתה היית בשנת 89? כן, אני עבדתי כאיזה סניטר באיזשהו מקום, ו אנחנו יכולים למצוא מאיפה שזה בא. אין התייחסות לנוכחות של סוכן, לנו כיועצים פנסיונים זה מאוד חשוב, כאשר אנחנו רואים בדוחות שיש סוכן או אין סוכן, אנחנו יודעים האם יש מידלמן בתוך התוכנית או אין, כדי לדעת איך אנחנו מתנהלים עם דמי הניהול בעיקר. לכן לצורך השיקוף והייעוץ מהעובד, אנחנו דורשים את הדוח המורחב, שהוא יכול להוציא אותו מאתר היצרן דרך האינטרנט, הדוח המצומצם, שזהו הדוח המצומצם,
הוא דוח שאולי נותן איזשהו מידע לעובד מה יש לי, אבל הוא דוח חלש כדוח שאנחנו יכולים לתת עם הדוח הזה שיקוף או ייעוץ פנסיוני. מנובמבר 2015 אנחנו נוכל כבר להוציא את כל הנתונים מהמסלקה הפנסיונית, כך שאנחנו גם נוכל לעקוף את את הדוחות האלו. רבותיי, חשוב מאוד הרפורמה בחוקי ועדת בחר. בואו נכיר ככה במהירות את המושגים. יש לנו את היצרן. היצרן הוא זה שמנהל את הכספים הפנסיונים, שזו קרן הפנסיה או חברת הביטוח בביטוחי המנהלים, או קופות הגמל, שאנחנו מכירים את בתי ההשקעות שמנהלים שם, קופות גמל, הקופות גמל שבזמנו היו בבנקים והם נמכרו בעיקר לבתי ההשקעות וקרנות ההשתלמות. חופש מוחלט לעובד בבחירת היצרן. כפי שאמרתי בפתיחה, העובד הוא הבוס, הוא מחליט איפה הוא רוצה שהתוכנית שלו תנוהל. יש לנו את המשווק הפנסיוני שהוא עובד של היצרן, העובד שעובד אצל היצרן הוא משווק, הוא לא יועץ, הוא לא זה, הוא משווק, והוא מקבל את התגמול שלו מהיצרן שהוא מוכר את המוצרים שלו. כנ"ל סוכן הביטוח הפנסיוני, הוא עצמאי, הוא סוכן ביטוח, יש לו משרד בפינת הרחוב, אבל יש לו זיקה לאחד היצרנים ומכך הוא משווק. וכנ"ל גם המנהלים ההסדרים הפנסיונים, אתם מכירים אותם שמגיעים אליכם לארגון ועושים את התוכניות לעובדים וכו', אותו מנהל הסדרים הוא משווק, הוא סוכן ביטוח אבל סוכן מאוד מאוד גדול. ויש את היועץ הפנסיוני שאין לו זיקה לאף אחד מהיצרנים, והוא נותן את השירות שלו ישירות או למעסיק או לפרט לעובד. והגורם המתפעל, הגורם המתפעל הוא זה שעושה לנו את הבקרה, את העברה של הכספים ליצרנים וכו'. פה יש לנו הרבה מאוד משמש בין השחקנים שנמצאים פה. אנחנו יכולים לראות שהרבה פעמים סוכן הביטוח, מנהל ההסדרים, הוא מתפקד גם כגורם מתפעל וגם כמשווק, והוא גם נותן את הייעוץ לעובדים, איפה להפקיד, מה לעשות וכו' וכו'. אנחנו נראה שכנראה בחוק ההסדרים החדש שנכנס עכשיו, הולכים להפסיק את זה, הולכים לעשות סדר, מיהו המשווק, מיהו המתפעל, מיהו היועץ וכו' וכו'. אנחנו תכף נדבר על זה. כן. חבר'ה, חשוב מאוד לדעת מועד ההפקדות לקרן. אתם כאנשי משאבי אנוש, אתם מכירים את זה בוודאי אפילו יותר טוב ממני. כאשר לעובד יש תוכנית פנסיונית, אנחנו חייבים לעשות לו הפקדה לתוכנית תוך 7 ימי עסקים מיום התשלום שאנחנו משלמים את המשכורת, 7 ימי עסקים, או עד ה-15 לחודש הבא בגין המשכורת הקודמת ששולמה לו, המוקדם מביניהם. למה אני מראה את זה? מפני שאוקיי, התקנות הן תקנות, אבל אנחנו יודעים שהרבה פעמים אנחנו מעבירים את ההפקדות עם צ'ק וצט הלך למנהל ההסדר, למתפעל וכו', והוא כן מעביר, לא מעביר, ויש עיכובים וכו'. ראשון לינואר 2016, הנושא הזה עומד להיגמר, אתם תצטרכו לעשות את העברות בצורה דיגיטלית, מקוונת, ישירות ליצרן ולא עם הצט הלך האלו שאנחנו מבצעים את זה, שחלקנו מבצעים את זה גם היום. נושא חשוב, הנושא של מכתב שחרור מהקופות, האומנם. כאשר אנחנו מבצעים תוכנית פנסיונית לעובד, קרן פנסיה, ביטוח מנהלים, קופת גמל למיניה, וכמה לעובד הזכות למשוך את הכספים, אם אנחנו מכירים את אותם כספים שהופקדו בקופת הגמל, בואו נאמר לפני שנת 2008, והעובד כבר הגיע לגיל 60 כשכיר, או שעשינו לו הפקדה לקרן פנסיה, הוא הגיע לגיל 60, אפילו כבר מגיל 60, נשים, בואו נאמר, אם אנחנו מדברים על גיל הפרישה הרשמי, 62 נשים, 67 גברים, והוא ממשיך לעבוד ורוצה לקבל את הקצבה או את הפנסיה וזה, כעיקרון, כאשר קמה לעובד הזכאות למשוך את הכספים, יכול ללכת ישירות ליצרן ולקבל את הכסף. מה קורה פה? הרבה פעמים היצרנים באים ואומרים, תביא לנו מכתב שחרור מהמעסיק. על פי התקנות, הוא לא חייב להביא את המכתב שחרור, אבל דורשים את זה מהעובדים. תשתפו עם העובדים פעולה, תנו להם את המכתבי שחרור האלה, כי אחרת אנחנו רואים שיש עיכובים ויש זה, יש בעיות עם המשיכה של הכספים.
ברגע שיש 161, נוסף ל-161, התשובה היא כן. העובד סיים את עבודתו בתאריך זה וזה, הפסקת עבודה, כן. רבותיי, כשזה נוגע לפנסיה של העובד, זה מאוד חשוב. כשזה נוגע לפנסיה של העובד, העובד הוא הבוס. רק העובד מחליט על החיסכון הפנסיוני שלו, ושימו לב על הנושא של גובה דמי הניהול. אנחנו נתקלים הרבה מאוד במקרים שאנחנו יודעים שהעובד מחליט איזה תוכנית פנסיונית הוא מעוניין, וזה ראה וקדש. אבל המעסיק רשאי להחליט עם איזה מנהל הסדרים או סוכן ביטוח הוא עובד. והנה אנחנו רואים שהמעסיק מפנה את העובד למנהל ההסדר. מנהל ההסדר או סוכן הביטוח נותן שירות תפעול למעסיק. עבור השירות הזה אנחנו צריכים לשלם כסף. שירות עולה כסף. מי משלם למנהל ההסדר או לסוכן הביטוח את עמלתו עבור השירות שהוא נותן? האם המעסיק משלם לו עבור זה? התשובה היא בעצם לא. מה שקורה פה זה שהמעסיק מגיש למנהל ההסדר, לסוכן הביטוח, את העובדים שלו, ואותו מנהל הסדר נהנה מדמי ניהול דרך דמי הניהול שהעובד משלם בתוכנית הפנסיונית שלו. האוצר לא אוהב את זה. ופה הוא מנסה להפריד את הדמי ניהול האלו של העובד ממנהל ההסדר, מהמעסיק וכו', אבל בעיה, כי מעסיקים רגילים לעבוד עם סוכני ביטוח, הם די נלחמים על זה. ואז האוצר פתח פה איזושהי דלת אחורית, ואמר כזה דבר, העובד הוא הבוס של התוכנית הפנסיונית שלו, אבל בנוסף לכך, אם העובד קיבל תנאי דמי ניהול מסוימים ישירות מהיצרן, ואתה מעסיק, דרך סוכן הביטוח שלך, אפילו מנהל ההסדר, אתה פוגע בו בדמי הניהול, אתה מעלה לו את דמי הניהול, זו עבירה. זו עבירה שבגינה אתה עלול להיכנס, אפילו הם מדברים על עבירה פלילית בנושא הזה. אתם תראו בקו הצדק הפנסיוני, תעשו בגוגל, משרד האוצר, קו הצדק הפנסיוני, אתם תראו את זה, כלומר, גם בדמי הניהול אסור לפגוע בעובד. פה הם פתחו את הדלת האחורית בנושא הזה, ואנחנו כנראה שמהראשון לינואר 2016, חוק הסדרים חדש, העובד יוכל לבחור גם את סוכן הביטוח שלו, או לפנות ישירות ליצרן, וזה ראה וקדש. זה דיברנו על זה. חבריה, תודה רבה לכם על ההקשבה.